מסירות נפש. אם נסכם מה שאמרנו, יש דברים שרוב האנשים מוכנים למסור את הנפש על ארץ ישראל. ברור שאם יבואו עכשיו וישאלו כל אדם, או שאתה תמות, ואז כל ארץ ישראל תהיה שייכת לעם ישראל, או אתה תשאר בחיים, ואנחנו נפסיד את הארץ. ברור שכמעט כולם היו מוכנים למות בשביל לשמור על ארץ ישראל. הבעיה היא שהשאלה הזאת אף פעם אף אחד לא ישאל, הוא שאל את זה. אז הוא שאל את זה. אם שאלו את השאלה, מה אתה מעדיף? למות, ואז ארץ ישראל יישאר אצלנו בידיים, או אתה תחיה ואנחנו נאבד את ארץ ישראל. אני חושב שרוב האנשים היו מוכנים למות. למות, למסור את הנפש למען ארץ ישראל, השאלה הזאת אף פעם לא פתעת לשאול אתכם. זה לא יהיה טקס כזה ששואלים את השאלה. בדרך כלל, במציאות, אנחנו לא נדרשים למסור את הנפש שלנו על ארץ ישראל, אלא אנחנו תמיד נלחמים על גבעה. איזושהי גבעה שם, שאין לה שם. היא נקראת גבעה 345 בתצה. מה זה תצה? תצה זה מונח כזה צבאי על המפה, כן, נכון. מפה מצולמת. לא מצוירת, אלא היא מצולמת מהאוויר. ושם זה מפה פחות או יותר טופוגרפית, שיודעים, אז יודעים שזה, מקום הזה נקרא גבעה 345. זאת אומרת, גבעונת כזאת, שעליה אנחנו נלחמים. אויב יושב שם, אנחנו פה נלחמים, ואנשים מתים. נכון שבסופו של דבר נותנים על ארץ ישראל, אבל אף אחד לא יבוא אליך ויגיד, תמסור את הנפש, למען האומה, זה אף פעם לא יקרה. זה תמיד משהו קטן, קטן ופרוזאי. אתם יודעים מה זה פרוזאי? כאילו בנאליס, סתם גבעונת כזאת. כל השאלה, אם אתה, כשאתה נלחם, אם אתה מוכן להילחם ולמסור את הנפש על הגבעה הזאת. כי ככה ארץ ישראל נכבשת. עוד גבעה ועוד בית ועוד עץ ועוד חתיכת שדה. ככה זה הולך. זאת אומרת, זה לא, זה אף פעם לא משהו הירואי, הציל את יהודי ישראל. זה אף פעם לא משהו כללית, זה משהו פרטי מאוד. חוכמה היא לדעת, לזהות בפרט הזה שמאחוריו עומדת כל ארץ ישראל. כמו ש... אולי נספר לכם מקרה שהיה אצלי פעם בצבא. אנחנו... סתם, פה פתאום הקפיצו את כל הפלוגה שלנו, היינו בחברון, ו...
והקפיצו כל הפלוגה כדי לעשות עוד, לסגור שם חלק, שטח בחברון. למה? כי שם מצאו שבאזור הזה יש מחבל, אז רצו לעשות טבעת איפה שהוא נמצא, וככה טבעת הולכת הולכת ומצטמצמת, עד שבסופו של דבר מגיעים למקום כזה שהוא נמצא שם ותופסים אותו. הם מזהים שהוא שם, אבל לא יודעים בדיוק איפה, עושים, מקטרים כל האזור, לא נותנים לאף אחד לבוא, ואז כל פעם אתה מקבל פעולה וקשר, להתקדם עוד 10 מטר, עוד 100 מטר, עוד 50, כל פעם מתקדמים, מתקדמים, עד שנסגר, כן? ויום אחד, שם ב-2 בלילה, הקפיצו את כולם, ועומדים, מקטרים, וזה היה בחורף, ירד הרבה גשם, היה מאוד קר, ואתה עומד ככה, תחת כיפת השמיים, עומד, ולא עושים שום דבר, אתה לא, פשוט עומד, וכל איזה שעה, שעתיים, אתה מקבל, זוז עומד, 200 מטר, וזהו, ככה, עומד. וכרגיל, חיילים, במקרים כאלה, מתחילים לקטר, ולהתלונן, ולהגיד, ולמה הקפיצו אותנו, אנחנו אתמול היינו בפעילות, והפלוגה ג' לא הייתה בפעילות, ואותם לא הקפיצו. למה? כי המ"פ שלהם הוא גבר, והמ"פ שלנו לא גבר, אז זה ככה. ומדברים, מדברים, מדברים, ולמה אנחנו פה עומדים, ולמה אנחנו סובלים, וחוסר צדק, וזה כאילו דיבורים, דיבורים כאלה, הרבה. וכמו שאמרתי, קר, כן, כולם עומדים, רועדים, גשם, קור, רוחות, הכל, הכל, אתה עומד. אז אמרתי להם שאני דווקא מאוד שמח לעמוד פה, ואני מאושר, ואני מאוד גאה בזה שאני עומד פה. הם כבר רגילים, מגיעים לי כל היחס שלי וכל זה, וקוראים לי שאני מורעל. ובסדר, מישהו שהוא ככה מתנדב, אז קוראים לו מורל, שיש לו רעל כאילו. וזה, והיו סתם מנפנפים, לא היו מכירים את זה, אבל מתנדבים, אני מתנדב, זה שעות. אז שאלו אותי, נו, למה, מה אתה כל כך שמח עכשיו? כיף לך עכשיו? כיף? אמרתי, כן, כיף גדול. למה? מה כיף לך? אמרתי, בגלל שתי סיבות. סיבה אחת, בגלל שאני עכשיו תופס אותו. לפני 100-150 שנה, גויים היו תופסים את יהודים. היו עושים כיתור כזה, ויהודים היו מסתתרים, והם היו סוגרים את המעגל יותר ויותר, ומה שאנחנו עושים, היו עושים לנו. לא בגלל שהיינו מחבלים, בגלל שהיינו יהודים, אפילו לא 150 שנה. שנה אפילו עכשיו, בשואה, ככה. אז עכשיו אני עומד פה, בארץ שלי, עם נשק וזה, ואני יכול להגן על עצמי, וזה סיפור הפוך לגמרי, זה מאוד משמח. אבל הסיבה אחרת, שהיא עיקרית, זה בגלל שאני אוהב את ארץ ישראל לא פחות ממה שהמחבל אוהב את פלסטין. אמרתי, מה אתם חושבים? המחבל שאנחנו עכשיו תופסים אותו, לפני שהוא יצא לפעילות ולפני שהוא התחיל כל מה שאנחנו חשפנו אותו ועכשיו מתופסים עליו. תארו לעצמכם, לפני שהוא יוצא לפעילות, אז מה אתם חושבים? הוא אמר למפקדים שלו, למה אני צריך ללכת? שמוסטפא ילך? למה שולחים אותי עכשיו לעשות ביגועים? אני לא רוצה, אני לא רוצה לעשות ביגועים. גשם יורד, מה קרה לכם? תראו, אותו לא שולחו לעשות. למה לא נותנים לנו מטריות? מה קשה לתת מטריות? שנחיה פה, שנהיה פה כמו בני אדם? לא. הוא לא מתכונן.
למה הוא עושה את זה? בגלל אהבת ארץ ישראל. מחבל הזה, בגלל אהבת הארץ, מוכן להילחם, מוכן לעמוד בגשם, בשלוש בלילה כבר היה שם, מתקדם, כבר שעה נוסעת. מוכן לקום ולסכן את החיים, ושיהיה לו קר, וירד גשם עליו. לא מתכוון. אז מה, אני אוהב את ארץ ישראל פחות ממנו? בחיים לא. אני אוהב את ארץ ישראל יותר ממנו. ולכן, כמו שיש לו מוטיבציה לקום לעשות דיבויים, גם לי יש מוטיבציה לקום ולעצור אותו ולחסק אותו. ואני אעשה כל מה שנדרש, בלי שום בעיה. זאת אומרת, אנחנו לא נלחמים על משהו גרנדיוזי, גלובלי, זה תמיד על משהו, משימה קטנה, ספציפית, שאתה צריך להוריד את הברזלים שם איזשהם מהמסעית שהגיעה, ואתה צריך לקרב תפוחי אדמה במטבח, וזה. זה תמיד משהו קטן. כל השאלה, כשאתה מבין מאחורי הדבר הקטן הזה, מה עומד? כמו ש הרב יוסף מנדלביץ' מספר שהוא היה בכלא רוסי, אז הם לא נתנו ללמוד עברית ולא זה, וכמובן לא לקיים תורה, מצוות, הוא בכל אופן קיים הכל, שם שמר כשרות, שמר שבת והכל, וזה היה מאוד קשה. ואני כששמעתי את הסיפורים עליו, אני לא האמנתי, כי אני מכיר את כלא רוסי, לא הייתי שם, לא ישבתי בכלא, אבל ביקרתי שם. בכלא, הכרתי אנשים שישו שם, דוד שלי ישב בכלא, אני יודע מה זה, זה מקום מאוד קשה. אז כששמעתי שהוא שמר שם שבת, וכשרות, צחקתי, אמרתי, אין דבר כזה, לא מעניין. ואז כשפגשתי אותו אישית, שאלתי, איך עשית את זה? תספר לי, מה... אז הוא סיפר. שבאו אליו וראו אצלו ספר תהילים. אז החרימו. אז הוא אמר, טוב, אם אתם מחרימים, אני עושה שביתת רעב. הוא אמר, תעשה שביתת רעב. הוא עשה שביתת רעב 60 יום. משה רבינו הייתה יציאת המשמעיה, הוא פה עבד יקום של חוקי טבע. זה משהו מדע 80. כן, עבר עוד הפסקות, אם כבר עבדים 120, לא 80. היה לו אינדיפיטר באמצע. שלוש פעמים. אז... והם ידעו שאם הוא ממשיך את השעת, הוא ימות, ואם הוא ימות, אז כל העולם יתחיל, ידברו עוד פעם נגד רוסים וכל זה. אז הם אחרי 60 יום נשברו וויתרו, יחזירו את זה. וככה זה היה כל פעם, הם ידעו שאם הם יחזירו אותו לעשות, הוא הולך עד הסוף, הוא הולך למות, והם פחדו. זה תמיד עניין של דברים קטנים, שאתה מוכן ללחם על פרטים, לא על הכלל. עכשיו, מה שקורה בארץ באופן כללי, שבצבא, אתם צריכים לדעת. כמו שיש, כמו שאתם מבינים, שבעיתונות
רוב העיתונאים הם לא אנשים אובייקטיביים שמחפשים אמת ורוצים לדווח את אירועים שקרו, אלא זה אנשים עם אג'נדה פוליטית, נכון? כשהם כותבים משהו עיתון, משהו בעיתון, הם רוצים להשפיע עליהם. זאת אומרת, יש להם אידיאולוגיה, ולכן הם עושים את זה. אתה לא נאיבי בא ואומר, כן, עיתונאי הוא אולי מספר מה שהיה. אתה מיד חשדן, אם אתה שומע דיווח שהמתנחלים זרקו אבנים על החקלאים חפים מפשע באזור יצהר, אז אתה מבין שזה משקרים, כן, עובדים. ככה זה בעיתונות, ככה זה גם במערכת משפט. לא שופטים ודנים את כולם בצורה צדק ויושר. זה לא מה שמעניין אותם, אלא זה אג'נדה, יש להם אידיאולוגיה, שעל פי אידיאולוגיה הם שופטים. אז כמו שזה בעיתונות ובפוליטיקה ובמשפט ובמשטרה, ככה זה גם בצבא. בצבא זה לא ששם קבוצה של אנשים שהם מוכנים ללחם על ארץ ישראל, זה לא כך. כמו שבכל מערכות בארץ שולטים אנשים עם אידיאולוגיה של הצבא שלהם, ככה גם בצבא. כל המערכת השליטה, הגנרלית, זה אנשים עם אידיאולוגיה שמאלנית מובהקת. לא הייתי אומר כל, אבל כמעט כל, כמו שלא כל עיתונאי הוא כזה, אבל כמעט כל. זה חשוב שאתם תהיו מפוכחים, שאתם תדעו. זה לא אנשים אובייקטיביים שרוצים להגן על ארץ ישראל, נקודה, ואימא. לא, יש להם שיקולים פוליטיים, שיקולים של קידום, והם יודעים שאם הם יהיו דתיים מדי או ימניים מדי, לא יהיה להם קידום, ויפסלו אותם, והכל. כולם יודעים את זה. אז ברגע שאנחנו רואים שאנשי שב"כ או אנשי מערכת ביטחון, אנשי משטרה, הם אומרים משהו על אי יכולת לפתור בעיה פלסטינאית בדרכים צבאיים. מה בדרך כלל אומרים? אי אפשר לנצח את טרור, נכון? ומה כן פתרון? פתרון הוא מדיני. שמעתם ביטוי כזה? פתרון מדיני. שאי אפשר לנצח טרור של בודדים, והפתרון הוא בשולחן הדיונים, או בשולחן משא ומתן. מה התרגום של ביטוי הזה, פתרון המדיני? פתרון מדיני, פירושו של דבר, זה ויתורים על ארץ ישראל. זה לא שאנחנו נשב ונדבר, כל הזמן אומרים, מה הבעיה? פשוט צריכים לשבת ולדבר. כאילו זה המנטרה כזאת, כאילו. למה אתם לא יושבים ומדברים? מה זאת אומרת לשבת ולדבר? מדברים על מה? פתרון מדיני שמה? שאתה תיתן להם, כמו שדיברנו פעם שעברה. זה לא שהם ייתנו קצת ואנחנו ניתן קצת. אלא פתרון המדיני, פירושו של דבר, שאנחנו ניתן להם חלקי מולדת תמורת... תמורת מה? שלום. כן, נכון. שלום אמת. שלום אמת. תמורת זה ש... כמו שמכירים, יש כאלה שחקנים גדולים שם, כל מיני שהם באים וחותמים לך שם משהו. חתימה, יש אנשים שעושים חתימות. מכירים את זה? אז ככה אנחנו זה, כל כך אוהבים חתימות של אבו מאזן שם, של ערפאת וזה, כדי שהוא יחתום לך שם איזשהו נייר, באים ואומרים, קח את ארץ ישראל. הוא חותם, מה הוא נותן תמורה? כלום.
ובסדר, אני מבין, יש אנשים שהם חושבים שצריכים ככה לעשות, ואני לא מסכים איתם, הם חושבים ככה, אני חושב ככה, יש בינינו מחלוקת, אין בעיה. בעיה היא שכשדברים הללו אומר לכם מפקד שלכם, הוא זה שמוביל אתכם לקרב, הוא זה ששולב אתכם, זה הגנרל של שלכם, זה האלוף. וכל ה... כמו שאמרתי, כל צמרת הצבאית בארץ, הם לא יוכלו להגיע לצמרת, כי עושים להם ניפוי בבית ספר למגדים. יש פום, נכון? פיקוד ומטכ"ל, בית ספר נקרא פום, פיקוד ומטכ"ל. וכל רב סרן ומעלה צריך לעבור שם בית ספר כזה, ואז בודקים, אומרים, אם רואים ששואלים אותו שאלות פוליטיות, לאן הוא משתייך וכל זה, ואם הוא לא שייך לזרם של שמאל, לא נותנים לו קידום. הוא יכול להיות מקסימום מגד. אולי, אולי יחידים כאלה שם, כמו היה עופר וינטר והיו עוד כמה כאלה, יחידים, יחידים, היו יכולים להיות מחטים. אבל להגיע להיות גדונר, אין סיכום. וכמובן ומעלה, כן, זה תת עולם, תת אלוף, אלוף. אתם, כשבא סגן הרמטכ"ל, ואומר לכם, חיילי צה"ל היום מתנהגים כמו נאצים. אנחנו צריכים להיזהר מלא להיות נאצים, כי יש לזה היום מגמה. סגן הרמטכ"ל, אתם זוכרים את הסיפור הזה שהוא אמר לכם? אז ברור שסגן הרמטכ"ל, יחד עם הרמטכ"ל, מקבלים החלטות. אז מה? הוא ייתן למישהו ימני לגדול, כמו שבבית משפט עליון, הם ייתנו לימנים להגיע לבית משפט עליון, להיות שופט שם בעצם. הכל סגור, הכל מאוד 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 לא ישר ולא אמיתי. כן. ממתי זה התחיל להיות ככה? מקום המדינה. עוד לפני. לא היו כמה כאלה ש... מה שהיה פשוט, זה שלפני מלחמת ששת הימים, שמאל ישראלי, שזה בן גוריון ומפלגת העבודה, כל זה, בסופו של דבר מפא"י, הם היו בהבנה, הם ראו מה עשו איתנו בשואה. אז הם אמרו, לא, אנחנו נבנה צבא ויהי מה, והייתה להם מסירות נפש. אבל לאט לאט, והם היו מפקדים, והם קידמו רק את אלה שהם שייכים לאידיאולוגיה שלהם, והם החליפו את אלה כל הזמן ככה. אז למה זה חשוב לכם לדעת את זה? שאתם לא תשתכנעו ממה שיגידו לכם בצבא. בא לכם לדבר שם קצין חיל החינוך, או מפקד שלכם, ועוד כל מיני, ובאים ואומרים לכם שאנחנו פה רוצים שלום, ואנחנו בעד שלום, ועוד כל מיני ביטויים כאלה, אל תאמינו להם. תדעו שאתם עושים מה שאתם צריכים לדעת, צריכים לעשות, ואתם נלחמים על קדושת הארץ, בקידוש השם, ואתם לא חייבים להתווכח איתם, זה אי אפשר, זה מאוד קשה להתווכח ככה בצבא, אבל אתם גם לא, אל תגידו להם. הם מכניסים רעל שלהם בהרבה שיחות, פשוט רעל אידיאולוגי. למשל, אתן לכם דוגמה. מעבירים שיחה כזו בצבא, אומרים, טוב חבר'ה, יש כאן, אנחנו עכשיו נמצאים בשכם,
בשכם יש כל מיני ארגוני טרור כאלה, פתח, חמאס, ג'יהאד איסלאמי, כוח 17, זדלים אל קסאם. טוב, כמו שהם בעצם נמצאים בתקופה כזאת של הקמת מדינה פלסטינאית, אז כמו שאצלנו זה היה בתש"ח, היה לנו שם לחי, לאצ"ל וכל זה, אז גם להם יש כאלה ארגונים. אז אנחנו צריכים לדעת להבחין ביניהם. אז הוא ככה דרך אגב זרק לך כמה דברים שאמר שבעצם כמו שאתה טרוריסט, גם הם טרוריסטים. ממה אתה כל כך מתרגש? אנחנו גם טרוריסטים כמוני. רמטכ"ל של מדינת ישראל, ואחר כך היה שר הביטחון, ואחר כך היה ראש הממשלה, אהוד ברק. הוא התראיין ברדיו, בעיתון, סליחה, ואז גדעון לוי, הוא ראיין אותו, ואז אהוד ברק אמר לו, טוב, ברור שפלסטינאים הם סך הכל רוצים את המדינה של עצמם, כמו כולם רוצים מדינה של עצמם, שיהיה מדינה שלהם. למה מגיע להם מדינה? סך הכל כולם מבינים את זה. ולהגיד לך האמת, אם אני הייתי נער פלסטינאי, אני ודאי הייתי מתגייס לאחד הקבוצות טרור שקיימים היום, או לפת"ח, או לאש"ף, או לחמאס וכל זה. גם אני הייתי מצטרף אליהם, צריכים להבין אותם. מה שהם עושים, שטיפת מוח כזאת, שעושים כאילו את אויב שהוא כמונו, שאתה צריך להבין את אויב. הוא לא צריך לשנוא אותו. הוא סך הכל רוצה מדינה. אתה רוצה מדינה? אתה רוצה, גם הוא רוצה מדינה. מה יש לך ממנו? למה אתה כה שונא אותו? טוב, אם הוא מסכן אותך, הוא יורה עליך, אז מותר לך להחזיר אש. ברור, כן, כי הוא מסכן אותך. אבל בסך הכל, אנחנו מבינים אותו. אתם מבינים איזה אידיאולוגיה מכניסים לכם, איך שוטפים את המוח? הם כמונו. רק, בסדר, אז אתה במקרה מצד זה של המתרס, ומצד זה של המתרס. כמו שאתה אוהב את ארץ ישראל, גם הוא אוהב את ארץ ישראל. מה ההבדל ביניהם? אז קודם כל אני רוצה להגיד לכם. כמו שאמרנו, כמו שאנחנו אמרנו קודם, הם לא אנשים שרוצים ארץ ישראל ומגיע להם מדינה כמו לכל אחד, כמו עם שמגיע מדינה. זה לא ככה. זה שקר שהם מכניסים את זה. מה שהעניין שלהם זה לא מדינה. יש להם מצווה דתית של ג'יהאד שהמטרה שלהם זה לכבוש את העולם. והרבה מאלה שנמצאים פה הם תומכי דאעש. אידיאולוגיה של דאעש, ערבי ארץ ישראל. חלק מהערבים של ארץ ישראל הם הלכו להילחם ממש בשורות דאעש היום, תפסו אותם. ואלה שהם היום, שם יש הרבה נתונים כאלה סטטיסטיים, נתונים עושים בעזה, שהם סובלים והכול, עושים שם בחירות חופשיות, חמאס לוקח את רשות הממשלה בקלות. אתם כולם, האוכלוסייה שם היא חמאסניקית. זאת אומרת, זה לא כזה שהם רוצים שיהיה להם הגדרה עצמית שגם להם לארץ ישראל, שיהיה להם מדינה, מה אכפת לך? לא, המדינה שלהם זה מדינה שהם רוצים דאעש על כל העולם להשתלט, כמו שראיתם שם שהוא אוכל את הלב שלו. זה סוג כזה של החיים. ופעם כשאהוד ברק רצה להתקבל, כאילו הוא רצה ללכת לכיוון של להיות ראש הממשלה, הוא עזב את הצבא ורצה להיות ראש הממשלה. אז הוא הגיע עם המסע הבחירות שלו למכון מאיר. לפני 20 שנה כמעט.
אני אז הייתי, רק התחלתי ללמד שם, הייתי רב צעיר, במכון מאיר, והוא הגיע שם עם העיתונאות, זה היה תחילת הקומפיין שלו, הוא רצה להתחיל בגדול דווקא מגרעין הקשה, מהדתיים, וחשב כאילו להשפיע על כולם שיבחרו בו, שהוא יהיה ראש ממשלה. הוא הגיע לשם עם כל הפמליה שלו, תרועות גדולות, עיתונאים, וזה, טלוויזיה, והוא נתן שם נאום שלו על שלום ודמוקרטיה, ושכולם נבראו בצלם אנוש, ושלכולם מגיע, גם לערבים מגיע מדינה. גמר נאום שלו, דיבר שם איזה חצי שעה משהו כזה, ואחר כך שיש שאלות, אז ככה לכולם, אני אמרתי, כן, לי יש שאלה, כן, בבקשה. אז אמרתי לו, תגיד לי, זה נכון שאתה אמרת אז, שאם אתה היית נולד פלסטיני, אם אתה היית ערבי, אז היית מצטרף לאחד ארגוני טרור? אז הוא אומר, כן, כי זה אי אפשר להכיש, כולם ידעו את זה, כן, זה היה מתועד, כן, נכון, ואז אמר ארוך שהוא מגיע להם, שהם גם בני אדם, וגם להם מגיע הגדרה עצמית, יש כל מיני מילים כאלה. אמר, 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 כן, הייתי מצטרף לאחד הארגונים, כי אם הייתי נולד ערבי. אמרתי, תגיד לי, אם אתה היית נולד גרמני, אז אתה היית נאצי? הייתי מצטרף לאחד הפלגים של זונדר קומנדו או משהו, או שטנדרטן פיורר, או כוחות אס-אס. טוב, אתה נולד את גרמני. ואז התחיל שם, מה אתה שואל שלא תגיד, זה לא בסדר, וזה לא זה, ומישהו שם בא ואמר, ברק היה חבר אישי של ארדור בגון ומה, אתה מתרקד בלי נכסים וזה וקודם שם נתנו לי מיקרופון ככה באו לצלם את זה ותציג את עצמך וזה וזה אז הוא רב פיירמן ואז בום אז מתחילו שם ויכוחים וזה וזה בקיצור, כל העסק הזה חיבו את הפנסים, סגרו את המצלמות, ביזרו את זה, וכל הקמפיין התפרק ככה על המקום. מה זאת אומרת שאתה היית מצטרף לרוצחים שלהם? מה זאת אומרת? אם הייתי נולד ערבי, אז הייתי מיד מתגייר, מה השאלה? ואם לא היה עולה בדעתי להתגייר, אז הייתי אומר, תשמע, העם הזה הוא עם רוצח. הולך פה בן אדם, נכנס לבית של משפחת פוגל, והורג את האבא, אימא, ילדים, והוא כבר בדרך לצאת משם, פתאום הוא שומע בכי של תינוק. אז הוא חזר, ותינוק, שם היה תינוק בן חצי שנה, הוא הרג את התינוק כמה פעמים, ואז הוא עזב את הבית. אתה היית מצטרף בגלל שאתה ערבי? עכשיו, הבעיה היא, לא בזה, בכל עם יכול להיות מישהו חילת אדם, בכל עם יכול להיות מישהו שרשע ועושה דברים כאלה. אין לי בעיה עם הרוצח הזה, חוץ מזה שהייתי הורג אותו אם הייתה לי הזדמנות. אני לא על זה מדבר. אני אומר עכשיו על כל מיליארד ערבים מוסלמים שנמצאים בעולם, למה אף אחד לא גינה את זה? למה לא נמצאים שמאלנים ערבים, שמאלנים מוסלמים, שמאלנים פלסטינאים? שבאים ואומרים, לא, בוא נעשה שלום, וזה לא מוסרי, ולמה אתה הורג תינוק קטן, ואתה לא בסדר, ושם, כאילו, הוא בעד שלום, נגיד. אז מה שיהרגו? אז תברח משם, אם אתה לא יכול לחיות בעם שלך, שאתה לא יכול להביע את הדעה, ויהרגו אותך, זה שאתה מתנגד לרדת לתינוקות, אז תפסיק להיות ערבי.
אם אני הייתי חס וחלילה נולד גרמני ומבין מה שקורה שם, אז הייתי מפסיק להיות גרמני, הייתי מתרחק. ובאמת היום, אני גם הכרתי כמה גרמנים שהם כל כך הזדעזו מהעניין של שואה, שהם הפסיקו להיות גרמנים, הפסיקו להשתמש בשפה גרמנית, היו כאלה שעלו לארץ, שהתגיירו, שבאו, וזה לא אוטומטית, אתה נולדת, זהו, אין לך בחירה חופשית. מה זאת אומרת שאתה היית מחבל? אז אתם בראש שלהם אין הבדל. זה אנחנו או הם, מה זה משנה? חוץ מזה, לא לחי ולא עצב, וכמובן שלא פלמח, לא היו הורגים ילדים באשר ילדים. לא היו הורגים את אוכלוסייה האזרחית ככלל. היו שם כמה פעמים תקלות, פשטות, שהם עשו והרגו אוכלוסייה האזרחית, אבל בגדול לא. זאת לא הייתה מדיניות. גם לחם ועצב שהם נלחמו על חירות של עם, הם היו להם קודים ומוסריים ואף פעם לא עשו כזה דבר. קרה כאן כמה ספורות. דרך אגב, אני גם עוד משהו רוצה להגיד לכם. גם היסטוריונים באקדמיה, גם הם שמאלנים, אל תאמינו להם. מה שמספרים לכם זה הרבה דברים שממש שוטפים את המוח. כמו שאתם מכירים את כל מיני סיפורים שם על כפר קאסם, ויש... איך זה נקרא? דיר יסין, כפר דיר יסין, מכירים את הסיפור הזה? בזמן תקום המדינה שם היה עוצר בדיר יסין, וערבים הפרו את העוצר ובאו לחיילים, חיילים ירו עליהם, שם הרגו כמה מהם, והיו שם עוד כל מיני קרבות, עניינים, ונהרגו כמה ערבים. ערבים אמרו שנהרגו שם מאות או מאה אנשים, ושצהל, או פשוט אנחנו הלכנו ועשינו טבח שם. ויש מושג כזה, אם אתם תכתבו בגוגל, אתם תכתבו, טבח בדיר יסין, מלמדים את זה בבתי ספר, מספרים על זה, יש שם כל מיני לוחות, זה שדיר יסין. יש היסטוריון. חילוני פשוט לא קונבנציונלי, קוראים לו אורי גילשטיין. דוקטור אורי גילשטיין, אחד ההיסטוריונים הגדולים בארץ, הלך עקר את כל זה, והוציא ספר שנקרא עלילת דם בדיר יסין. והוא מוכיח ששום כל דיר יסין, כל זה, זאת הייתה המצאה של כלי תקשורת. שהיה שם מקרה, כמו שעכשיו היה בכפר קאסם שם, ערבי התנפל וזה, ירו בו והרגו אותו, אז עשו מזה ואמרו וניפחו את המספרים ושקרו וזייפו ולא הפכו את זה לאו, יהודים רצחו את הערבים. אל תאמינו להיסטוריה שאתם שומעים את היהודים ואומרים, טוב, זה כתוב באנציקלופדיה, פה כתוב בספר. יש הרבה דזאינפורמציה, מה שנקרא, הרבה משקרים. כן. היה איזו כתבה על מורה שגינה את הפעולות של צה"ל בבית ספר והעיפו אותו. הוא אמר שנמצא לא מוסרי וכאילו פיטרו אותו. כן, נכון. זה... ההורים גינו את זה, ההורים יצאו נגד זה. בבית ספר, פיטר אותו, זה לא קשור לצבא. כן. טוב, זה לא קשור. כן. מה לגבי גינוי גוש קטיף? אולי היינו חושבים שאולי אנשים מהצד שרואים שהם חיילים מפנים את גוש קטיף, אולי יחשבו את אותם עכשיו שאותו גרמני כשרואה את הנאצים יחשבו אולי לעזור? אתם מבינים? זה תמיד צריך, זה כמו שאומרים, אדם ש...
אני מאבד את הארנק שלו, זה ממש קטסטרופה, איבדתי את הארנק, קטסטרופה, זה פשוט שואה, איבדתי הארנק. אנחנו מאבדים פרופורציות. יש הבדל בין מישהו שמפנה אותך מהבית, שזה אולי כואב או זה, ומה שמישהו משמעותי את העם. אי אפשר להגיד את זה שזה אותו דבר. כן, אז אני... תראה, הרב, כאילו, מכל שאלה, אם המציאות באמת מצבה, בוא נגיד שזה... טוב, כאילו, כל הצמרת, הם עושים את זה בשביל שיקולים פוליטיים, הנאות שלהם, קידום שלהם. בסופו של דבר, מי אמר, אם אני מגייס לצבא, אז אני באמת אקיים את המטרה שתשמע אני מגייס לצבא. זה להגן על הארץ, בסופו של דבר, כל הפעולות, זה, בוא נגיד, זה מה שעצם, כאילו, מה שאני מבין כרגע, שזה בעצם החלטות פוליטיות שלהם. שיכול להיות, אני גם מסכן את עצמי על סתם. גם יעמוד במצבים שאני סתם יכול למות בהם, ואני בכלל פספסתי את המטרה שלי, שאני מגייס לצבא. אז גם, כאילו, איך זה אמור לעזור לי להתגייס לצבא עכשיו? אתה צודק, אבל זאת המציאות. אתה יכול למות, חס וחלילה, לא עליהן, על החלטות פוליטיות. אז למה אני אגייס? תן לי להגיד אותך, אבל קודם כל זאת עובדה, זה נכון. תן לך דוגמה. היה כזה דבר בגוש קטיף, נקרא ציר פילדלפי. הציר פילדלפי הזה, נהרגו הרבה חיילים. וכבר אחרי פינוי גוש קטיף, צה"ל רצה שישאר ציר שאנחנו יכולים להיכנס לעזה, לצאת, היה ציר צר, לא יודע, בגודל של חדר הזה, פחות, חצי מהחדר. אני הייתי בציר הזה. לא, מעבר כזה, צר, דרך. והיו מלחמות, כאילו, אנחנו רוצים לשלוט, והיו פיגועים וכאלה, ובסוף צה"ל החליט לסגת מהציר פילדלפי. ודבר הזה הוא נקרא ויתורים כואבים. לא יודע אם אתם שמעתם על הדבר הזה, על ויתורים כואבים. אבל מה שעומד מאחורי זה, זה שעל ידי זה שאתה נסוג משם, זה אומר שכל הדם שנשפך על הציר הזה, ונשפך הרבה דם, זה היה לשם. סתם. אתם יודעים, ברגע שאתה אומר, אנחנו החלטנו לעשות שלום, וכבר לא צריך. קודם היינו צריכים לציר הזה, עכשיו לא צריך. והחלטנו לוותר ולתת אותו. עכשיו, תודה רבה לכם על תרומתכם בשם יושב ראש הכנסת וכל חברי ועד העובדים בחסות פלאפון. תודה רבה על תרומתכם. מה זאת אומרת? אבא של אחד החיילים אמר, אז למה אתם לא עשיתם את זה חודש קודם, כשבן שלי היה חי? אם רציתם לעשות ויתורים כואבים, אז למה עשיתם את זה עכשיו? הייתם עושים את זה חודש קודם. או שנה קודם. או 10 שנים קודם, מתי שהיה הסכנה, זהו, צריך לוותר וללכת ולעשות ויתורים כואבים למען שלום, רק שלום אמת. קודם, למה היינו צריכים למות? אתם מבינים, כל מה שאנחנו עושים שם, זה הכל הופך את מלחמה שלנו על ציר פילדלפי לפרסה אחת גדולה. כי מה זאת אומרת שאתה עכשיו מוותר? למען שלום. תיוותר קודם. האפשרות היחידה להילחם פה על ארץ ישראל זה כשאתה יודע שזה סופי, אתה לא תזוז משם, אף פעם, זה לנצח. אתם
כן, ודאי שיש מצבים כאלה שצריכים לעשות נסיגה, אבל אתה מבין שזו נסיגה לצורך התקפה ותוך זה, זה יכול לקרוא מצב כזה במלחמה. אבל זה שיש אבא אמינא, שאותה גבעה, 345, שמענה אתה נלחם, יכול להיות שמישהו במתכ"ל או מהשרים או ראש ממשלה או מישהו יחליט ש... טוב, עכשיו כבר לא צריך. אתה נלחמת על זה עכשיו. תודה רבה. בשם יושב ראש הכנסת. אז כל מה שאתה עושה עכשיו זה חסר משמעות. משמעות כאן רק כאשר אתה יודע, זה לתמיד, זה לנצח, על זה אנחנו נלחמים. עכשיו, אתה שואל בצדק, אז מה אני עושה פה בצבא, אם כך? זה מה שאני רוצה להגיד לכם. אתם צריכים להגדיל את הראש, לדעת שאתם נלחמים לא בשביל המפקדים. מפקדים יכולים להיות בוגדים, בוגדים בארץ ישראל. אז אנחנו לא נלחמים, לא בשביל ראש הממשלה, ולא בשביל שר הביטחון, ולא רמטכ"ל, ולא מ"פ שלך. אנחנו נלחמים פה בצו אלוקי, שזה, יש לנו פה הזדמנות להילחם על גבעה 345. אבל יכולים להחזיר אותה, או לתת אותה, זה נקרא להחזיר, כן? כאילו, כן, זה, איך זה נכנס ככה לתת מודע. שאתה קורא לזה להחזיר, כאילו זה שלהם ואתה תחזיר, תבין? אז, אבל הם יכולים לוותר על זה ולהפקיר את השטח, לתת זה לא יהיה. נכון, זה יכול לקרות. אנחנו תמיד יכולים ללחם כל מקום, רק על מה שיש לנו איזושהי אפשרות. גם על ההזדמנות הקלושה, שזה כן יישאר בידיים שלנו, ארץ ישראל, צריך להילחם. כי אם אנחנו חוששים שהוא יוותר על ציר פילדלפי, הוא גם יכול לוותר על ירושלים ועל ארץ ישראל כולה. אבל כל עוד שזה בידיים שלנו, צריכים להילחם. אני אגיד לכם עוד נקודה אחת. יש בצבא מצבים כאלה שאני חושב שזה מצבים שהם נתונים לשיקול דעת של חייל. ובמצבים הללו, אם אתם יכולים להפעיל את שיקול דעת, תפעילו את זה טוב. זאת אומרת, יש... קודם כל יש שיחות עם מפקדים. ולפעמים יש לכם אפשרות לברר את העמדה הפוליטית שלו. תשאלו אותו, תגיד לי בבקשה, מפקד, יש לפעמים שיחות, מדברים. אם יעמוד שאלה, אם תעמוד שאלה, או אני או אזרח חף מפשע של אויב, את מי אתה חושב צריך להעדיף, אותי או אותו? זה נראה לכם כאילו שאלה פשוטה, הראש של אותך, נכון? זה לא פשוט בכלל. אתם זוכרים את הסיפור עם השיירה ל"ה בגוש ציון? עם זקן, כולם מכירים את הסיפור הזה? לא מכירים? הלכה שם שיירה של חיילים, 35 אנשים, הלכו בדרך לגוש ציון, מירושלים לגוש ציון, גוש ציון טעם מגותרת על ידי ערבים, רצו להביא להם אספקה וזה, והיו שם הרבה סתם סטודנטים כאלה, צעירים, באו, רצו להביא את האוכל והאספקה לשם. הלכו בדרך כזאת שהיא הייתה מפותרת, אבל ידעו שם דרכים, דרך כפרים, ערבים, בשקט, בלילה וזה, וזה אפשר לעבור ככה שיראו אותם והם יגיעו לגוש ציון. הלכו בשקט, ופתאום בדרך הם פוגשים זקן אחד שהוא היה רואה צום. ערבי, רואה אותם. אז מישהו אומר שם, הוא רואה אותם, אז הוא יכול ללכת עכשיו לספר לאויבים, ויהרגו אותם.
אז מה נעשה כדי שהוא לא יספר? אנחנו לא יכולים לקחת אותו איתם. אז צריכים להרוג אותו. צריך להרוג. אבל הוא לא עשה שום דבר רע. הוא חף מפשע, אבל סתם פלח. רואה את צון. איך אפשר להרוג בן אדם? לא עשה כלום. אז הם אומרו, אבל הוא מסכן את כולנו. אז מישהו שיש שם, כבודי, יש שם כמה כאלה בעלי אידיאולוגיות. הם אמרו, לא, אנחנו לא שופכים דם לשווא, אנחנו לא, זה, אנחנו תואר הנשק, אנחנו מוסריים. ושחררו אותו, אמרו, תלך. הוא הלך, הזיק את כל הצבא של הערבים. הערבים תפסו את ה-35 בחורים הללו, ולא סתם הרגו אותם, הם כל כך התעללו בהם. הם חתכו להם ראשים, הוציאו עיניים, הם כל כך התעללו בהם, שאחר כך אי אפשר לזהות מי הבן אדם. לא ידעו מי גופות, אי אפשר לדעת גופה של מי זה. הם פשוט, כמו שאני אראיתי לכם, שהוא מוציא ממנו לב, הוא אוכל את הלב, כאלה חיות, זה מה שהם עשו ל-35 הבעיה היא שיש לי פה, קטע מוויקיפדיה שהם מצטטים קוד אתי של צה"ל. ובקוד אתי של צה"ל מספרים את הסיפור הזה בתור דוגמה כמה שאנחנו מוסריים וכמה שדבר טוב שהם עשו, שהם לא הרגו את הערבי הזה. עכשיו, לעניות דעתי, המפקד שקיבל החלטה לא להרוג אותם, לא להרוג אותו, המפקד הזה הוא רוצח מתועב. אנחנו חושבים שרוצח מתועב זה מישהו כזה, יודע, מישהו רשע כזה, אולי כמו ארפת כאלה, יש לו שיניים גדולות, לא יודע מה, איך נראה רוצח מתועב, שהוא כזה, כזה רוצח מתועב. בכלל לא. רוצח מתועב לא מסתובב עם הקוקלוס קלאן כזה, עם הוא יכול להיות עם עניבה, הוא מדבר יפה באנגלית, רעותה, ושהוא אדם מוסרי, או שיש לו משקפיים עגולות כאלה ומגיל כזה באוזן, והוא הולך עם שרווארים, והוא אוהב אדם באשר הוא אדם, ומנגן בחלים. כדי להיות רוצח מתועב, זה צריך להיות מישהו שפשוט מעדיף את ספק אזרח, שקף מפשע, לחייל שלו. בזמן מלחמה, המוסר הוא אחר, הוא לא כמו בחיי היום-יום. הוא לא עשה לך שום דבר, אז מה אתה פוגע בו? אנחנו הורגים לא מישהו שעושה לנו שום דבר. ברגע שיש פוטנציאל שהוא יהרוג חייל שלך, הוא אוטומטי הופך להיות למטרה. רק על אבא מינה. ואם אתה לא עושה את זה, אתה רוצח. זה שאתה בחור טוב, זאת אומרת, אתה הולך עם כיפה, זה לא הופך אותך להיות לא רוצח. כמו שסיפר לי חבר שהוא היה בלבנון, הם נסעו בשיירה טנקים ועמד שם רכב, בהמשך שם המודיעין אומר למפקד, למח"ט שם, אומר לו, שם יש רכב וברכב יש בחור ובחורה. היה שם עוצר, כולם ידעו שאסור להיות בחוץ, אבל הם כנראה ישבו ביחד ברכב במרחק שם כמה... יש שם איזה בחור ובחורה. מה עושים? אז המפקד אמר, תפוצצו, תראו מהטנק לרכב הזה.
והם ירו והרגו אותם. אז אני כששמעתי את זה בהתחלה, הזדעזעתי. אמרתי, וואו, כאילו, אבל הם לא עשו שום דבר באמת. הם עשו שם במרחק של כמה קילומטר בצדי הדרך, ו... סתם. אז הוא אמר לי, איך אתה יודע שהם לא היו מתאבדים והם לא ישבו עם, עם כל החומר נפץ בתוך הרכב, כשטנק עובר שהם מפעילים אותו? איך אתה יודע? לא יודע. אם יש ספק, אין ספק, צריך לפתור את הספק. אבל הם חפים מפשע. אין בצבא, אין בזמן המלחמה מושג כזה חף מפשע. ברגע שהוא מסכן את החייל שלך, הוא כבר מטרה. זה לא בגלל שהוא רע או טוב, לא משנה. כמו שתינוק יהודי, תינוק יהודי, הוא עכשיו נתקע בבטן של אמא, אמא רוצה להוליד אותו והיא לא מצליחה להוליד. ונגיד לא יודעים לעשות ניתוח קיסרי. ועכשיו או שתינוק ימות או שאמא תמות. מה צריך לעשות? להרוג את התינוק. אבל הוא חף מפשע, הוא לא עשה שום דבר. מה אכפת לי? זה בגלל השאלה. אני לא מחפש. בצבא לא מחפשים. זה לא התפקיד שלנו לחפש חפים מפשע או אשמים. זה עניין של... אלא פשוט, מסכן. נגמר הסיפור. ואני חושב שאתם צריכים לשאול את השאלה הזאת, את המפקד. מה אתה היית עושה במקרה הזה? ואם המפקד שלכם יגיד שהוא לא ירה על הרכב הזה, זאת אומרת, במילים אחרות, שהוא יסכן אתכם, תעברו יחידה. תבקשו לעבור יחידה אחרת. אל תישארו בפקודה שלו, כי הוא רוצח פוטנציאלי. בגלל האידיאולוגיה שלו, הוא רוצח פוטנציאלי. תצילו את נפשתכם. מה השאלה? מה שאמרתי, יש אזרח של מדינת אויב, הוא איום פוטנציאלי לחייל שלך. האם אתה היית לוקח סיכום שהחייל שלך יערב כדי שהוא יתבצל? ודעו לכם, יש כאלה הרבה מקרים שחיילים שלנו מתו בגלל המפקדים כאלה. תפתחו עיניים אני, כמו שאמרנו כבר, דיברנו פעם שעברה, אני בעד למסור את הנפש. אבל השאלה על מה? בגלל הטעויות שלו? בגלל השמאלנות שלו, האידיאולוגיה שלו, או אמונה בשלום שלו, או קוד אתי שלו, אז לא. על זה אומר נביא ירמיהו, ארור מונע חרבו מדם. ארור מי שעושה את מלאכת השם, רמיה. אנחנו ודאי נגד מלחמות, אבל כשיש שאלה, או חיילים שלי, או אזרח של אויב, אז אם יש ספק, אין ספק, היה צריך ודאי להרוג את הזקן הזה. אם יש דרך אחרת לעשות ממנו משהו, אז אולי, לא יודע, לקשור לו ידיים, לסתום לו את הפה, לא יודע מה, אולי לא היה צריך להרוג, אם יש אפשרות שלא להרוג, אבל אין אפשרות כזאת, מה אתה עושה? תקשור לו ידיים, אבל מישהו יפתח לו ידיים. אז אני חושב שזאת הנקודה שאנחנו ממנה התחלנו ואנחנו צריכים לסיים. אנחנו נלחמים על פרט. ודאי שמתם כלל, אבל כלל מתגלה בפרט. ובפרט הזה יש מסירות נפש. אבל מסירות נפש היא לא למען המפקדים, לא למען המ"פים. כמו שהיה
אליאור עזריה. תבינים מה שעשו לו, איך מפקדים בגדו בו. הרי מה הוא עשה? אם אסור היה לו לראות, אז מה, אז מה היה צריך להגיד, מה פקודות? יש מצבים כאלה בצבא, אומרים, לא פותחים באש בלי פקודת מפקד. בסדר? לא פותחים באש, כולם יודעים, אסור לפתוח, לא משנה, והיא מה? לא פותחים באש בלי פקודה. אבל כאן אומרים לך, יש לך שיקול דעת, מותר לך לחשוב. ואם יש לך שיקול דעת, ואתה חושב שבמקרה הזה יש כאן סכנה, אז הוא מפעיל שיקול דעת. אתה אומר, לא, 11 דקות אחרי זה, זה כבר לא צריך, אבל זה שיקול דעת. היה, הוא חשב שיש ספק, אין ספק, צריך להרוג אותו. והמפקדים שלו בגדו בו, המ"פ שלו, כשהוא בא ושם הוא שאל, אז הוא הלך והלשין עליו כשהוא אמר שם שצריך להרוג, מחבלים, לא יודע מה, שם כל מה, ואחר כך ומיד המגדים, החטים, ראש מטכ"ל, שם כולם באו והאשימו אותו, והפכו אותו למשהו. זה לא צריך להיות בתמימות שם. אלא צריך לדעת שאנחנו במערכת מורכבת, מסובכת שלך. טוב, אבל כמובן לא סיימנו את ה...